שלום לכולם, ערב טוב, שבוע טוב. שמי כפיר קלברס, אני מקווה שאתם איתי. לייב נוסף שבו אני הולך לדבר על עוד חסם נוסף בדרך למציאת הזוגיות הגאה שלנו. אז ככה, אני מחכה לכם, אני רוצה שתיכנסו, אני רוצה שתשתפו אותי, אני רוצה לראות אתכם, אני רוצה לשמוע מכם. הגיע הזמן שנדבר על הדברים האלה. מי שראה את הלייבים הקודמים שאני עשיתי, אז ככה ראה שאנחנו התחלנו לדבר על כל מיני חסמים, במיוחד הנושא הפחד, והיום אני הולך לדבר איתכם על חסם נוסף שמונע מאיתנו מלהגיע לזוגיות הגאה שלנו. אז קדימה חברים, כנסו, אני רוצה לראות אתכם, אני רוצה את התגובות שלכם, אני רוצה לראות שאתם בפנים. אני מקווה מאוד שלא יהיה תקלות ושהשידור יעבור טוב. האנדרואיד לצערי עושה את הקושי שלו. אז ככה, מי שעוד לא יצא לו להכיר אותי, קוראים לי כפיר קלברס, אני מאמן לפיתוח ביטחון עצמי לקהילה הגאה בעיקר, מתמחה בפיתוח ביטחון עצמי ובנושא של זוגיות. וככה אני גם מעביר סדנאות, שבסדנאות שלי אני בעצם מדבר על מהי זוגיות, מה הקשיים שלנו, מה הסיבה שאנחנו לא מצליחים להגיע לזוגיות שאנחנו רוצים להגיע אליה, מהם החסמים והמגבלות והטעויות שאנחנו עושים בדרך לאותה זוגיות הנחשפת והנחשקת שאנחנו רוצים. אז חברים, אני מחכה לכם פה. חשוב לי שאתם תגיבו, חשוב לי שתרשמו לי מה אתם חושבים. אם יש לכם איזושהי סיטואציה מסוימת שאתם רוצים לשתף אותי ולדבר עליה, זה הזמן בלייבים האלה. אז קדימה, אני מחכה לכם. וככה, היום אנחנו הולכים לדבר על חסם נוסף, שזה בעצם האידיאל המושלם. זה משהו שאני בטוח שלא מעט אנשים בקהילה המדהימה שלנו מרגישים וחושבים. ככה, איך אני אמור להיות, כמו שרשמתי לכם את זה בפוסט הקודם, בפוסט שמקודם העליתי. אם אני לא חתיך, אם אני לא שרירי, אם אני לא דוגמן, אם אני לא מכור למכון כושר, האם זה אומר שאני פחות שווה? האם זה אומר שאני לא ראוי לזוגיות? האם זה אומר שמישהו שהוא כן יותר חתיך ויותר שרירי ויותר חלק, האם הוא יותר שווה ממני? האם מגיע לו להיות בזוגיות מאושרת יותר ממני? זה משהו שלא מעט אנשים ככה חושבים על זה ומרגישים את זה בעצמם. גם אם הם לא מספרים, אני בטוח שלא מעט מהקהילה, ובכלל לא קשור לקהילה, גם לסטרייטים, חושבים ומרגישים את זה בעצמם. זה חסם מאוד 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 חזק שמונע מאיתנו מלהגיע לזוגיות שאנחנו רוצים, ומוריד לנו את הביטחון העצמי למקומות שמאוד מאוד לא נעימים. ואז מפה מעגל הקסמים שלנו לעבר חרדות ופחדים, זה רק הולך ונהיה מהר יותר. לכן אני פה כדי לבוא ולחשוף בפניכם את המקומות האלה ולדבר על הדברים. חברים, אני רואה המון פוסטים של אנשים בקהילה שמחפשים זוגיות, ופוסטים שרושמים שחר עליהם ולא טוב להם ונמאס להם להיות לבד. חברים, אז הגיע הזמן לדבר על הכל. הגיע הזמן שאנחנו באמת נפתח את הדברים. אני יכול להגיד לכם חד משמעית, ביטחון עצמי, תהליך של ביטחון עצמי זה משהו שהוא מאוד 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 ארוך. אין קסמים, אין איזשהו פתרון קוסמי כזה או אחר ופתאום יש לי ביטחון עצמי בשמיים. זה תהליך מאוד ארוך שאני עובר עם המאומנים שלי. אז חבר'ה, אני גם רוצה שתשתפו אותי אם השידור הוא מקוטע או מפוקסל או כל דבר אחר, אז חשוב לי גם לדעת. לצערי אני עושה את זה דרך האנדרואיד, אז אני מקווה שזה יהיה בסדר, למרות שהוא רושם לי שהחיבור שלי חלש ואני לא מבין למה, אבל אני מקווה שזה יעבור כמו שצריך. אז חבר'ה, כל מי שנכנס, אני רוצה לראות את התגובות שלכם, אני רוצה שתרשמו לי פה קודם כל מי נכנס, מי רואה. אם יש לכם איזשהו שיתוף מסוים שאתם רוצים לשתף אותי, אז זה הזמן. אז אני שוב ככה אומר, מי שמצטרף לנו זה אתה. לי קוראים כפיר קלברס, מאמן לפיתוח ביטחון עצמי לקהילה הגאה ומומחה גם לזוגיות, מאמן בכיר ויועץ זוגי בנוסף. והיום אני הולך לדבר איתכם על חסם מאוד מאוד שכיח שנמצא בכל אחד ואחד, ברובנו בעצם בקהילה, שזה בעצם החסם, האידיאל המושלם, מי שאני רוצה להיות, מי אני אמור להיות.
וזה משהו שהוא בעצם יוצר איזשהו גלגל קסמים, מעגל קסמים שיכול להוביל למקומות לא נעימים בחיים שלנו. ולכן החסם הזה של האידיאל המושלם, שזה בעצם אומר דבר כזה. אם אני רואה מישהו שהוא, שוב, חתיך, שרירי, דוגמן, חלק, מכור למכון כושר, בעצם אני יוצר איזושהי אידיאליזציה. בעצם אני אומר לעצמי, אם הוא חתיך, אם הוא שרירי, אם הוא נראה כל כך טוב, סביר להניח שהחיים שלו מושלמים, סביר להניח שהוא בזוגיות מאושרת, סביר להניח שיש לו כל כך הרבה חברים וטוב לו, ועבודה טובה. ומה זה אומר עליי? האם זה אומר שאני פחות טוב? האם זה אומר שאני פחות שווה בגלל שאני אולי פחות חתיך ואולי אני פחות שרירי ולא הולך למכון כושר? אני בעצם יוצר לעצמי את האידיאל, מי אני אמור להיות, מי אני רוצה להיות. והדבר הזה בעצם נובע כמובן, כמו רוב החסמים שלנו מהילדות, שאנחנו מרגישים שאנחנו לא מספיק טובים, שאנחנו מרגישים שאנחנו לא ראויים ושלא אהבו אותנו בילדות שלנו, אם זה מההורים, אם זה מהבית ספר, אם זה מהתיכון, זה יכול להיות מכל דבר מהמקומות האלה. וברגע שאני מרגיש את אותם תחושות, ואני מרגיש שאני לא מספיק טוב כמו אותם אנשים, כמו אותם דוגמנים, חתיכים, שרירים, מה זה אומר עליי? ואז ברגע שאני יוצר את אותו אידיאליזציה, כמו שאני אומר, להסתכל איך אני רוצה להיות, איך אני אמור להיות, אני מתחיל ליצור השוואות. וברגע שאני יוצר השוואות, אז אני בעצם מתחיל לראות האם הוא חתיך ואני לא. שוב, האם זה אומר שאני לא ראוי? האם זה אומר שאני לא מספיק טוב? שזה יכול גם נובע מהילדות, הרי בטח כולנו חווינו את המקובלים ולא מקובלים בתיכון ובבית ספר. חלקנו היינו בחבורה של המקובלים, חלקנו בחבורה של הפחות מקובלים, ותמיד הייתה איזשהו ככה אווירה שמי שמקובל אז שוב, אז הוא יותר טוב ממני, הוא יותר חשוב ממני, הוא נראה יותר טוב ממני והחיים שלו הרבה יותר מוצלחים ומאושרים ממני. חברים, אני רוצה לראות, אני לא רואה את תגובות שלכם, אני לא יודע אם אתם מגיבים, כי רושם לי שהחיבור שלי חלש, אז אני מקווה שאתם רואים את זה. אז חברים, אני רוצה שתיכנסו, אני רוצה שתרשמו את התגובות שלכם, זה מאוד מאוד חשוב שנוכל לשתף אחד את השני וליצור פה איזשהו דיון בדברים שאתם רוצים לדבר עליהם ולהעלות. בוא נראה, רושם לי כדאי להמשיך, אנחנו רואים לחברים שלך להצטרף לסרטון שלך, אז אני אשמח שכן. אז אנחנו מדברים בעצם שוב על חסם נוסף שהוא עיקרי ומאוד מאוד שכיח בקהילה שלנו בפרט, שזה חסם אידיאל, האידיאל המושלם, מי שאני רוצה להיות, מי שאני אמור להיות, וכמו שאמרנו, ברגע שאני יוצר את אותו אידיאליזציה, אני יוצר בעצם השוואות. אני מתחיל להשוות ביני לבין הסביבה, לבין האנשים שאני רואה, אם זה במסיבות שאני רואה את כל הגברים בלי החולצה, את כל הרקדנים היפהפיים והחתיכים, שאני לא אומר שזה לא בסדר, by the way, זה בסדר וזה טוב וזה מעולה לדאוג לעצמך ולטפל בעצמך ולטפח את עצמך, אין בזה שום דבר פסול. יחד עם זאת, ברגע שאני עושה את אותה השוואה מול אותם אנשים, ואני מתחיל להשוות את עצמי מול אותם אנשים, אם אני פחות שרי או פחות נראה טוב או כל דבר אחר, או פחות חלק או כל דבר אחר, אז פה אני בעצם מתחיל להוריד את הביטחון העצמי שלי, ואני מתחיל ליצור השוואות. כמו שאמרתי, הוא מקובל ואני לא, הוא חתיך ושרירי ואני לא, הוא מצחיק ואני לא, ואז בעצם אותם השוואות גורמות לשפיטה. אני מתחיל לשפוט את עצמי, אני נכנס לשיפוטיות, וזה מתכון בעצם לחרדה ולדיכאון, חברים יקרים שלי. זה מעגל קסמים שמאוד מאוד קל להיכנס אליו. אני מתחיל לשפוט את עצמי, אני מתחיל לומר לעצמי כמה רע לי וכמה לא טוב לי, ואני מכוער ולא מגיע לי להיות בזוגיות, ונמאס לי כבר שכל החתיכים והשרירים יש להם חיים מושלמים ונהדרים ורק לי לא. ואני מתחיל באמת שוב מהמקום הזה להיכנס לחרדה ולדיכאון. ופה זה משהו שצריך לעצור אותו, חברים. זה משהו שחייבים לעצור אותו, כי האנרגיה שלנו מתחילה לרדת. המוטיבציה שלנו מתחילה לרדת, ואנחנו בעצם צריכים לבוא ממקום ולומר, איפה אני מספיק טוב עבורי? אוקיי? אנחנו חייבים להאמין בעצמנו כמה שיותר. בנוסף לאותו אידיאליזציה של
נכנס המקום של החברה והתקשורת שמראים לנו ומוכרים לנו באמת את כל היופי והזוהר, ואנחנו רואים את זה בכל פרסומת שהיא. אם אני רוצה למכור איזשהו בוסם, אם אני רוצה למכור איזשהו כלי רכב מפואר, אז אני אשים דוגמנית יפה, בר רפאלי, אני אשים איזשהו דוגמן, איזשהו חתיך, כי זה בעצם מה שמוכר כביכול, זה מה שמניע אותי לקנות את אותו מוצר, וזה גם מה שקורה אצלנו בקהילה, כמו בכל דבר שיווקי כזה או אחר. כדי להניע אותנו לעשות איזשהו מעשה, כדי להניע אותנו לבוא ולקנות משהו. אז בעצם המטרה של החברה, של התקשורת, של המדיה, זה לגרום לנו להרגיש לא בסדר. זה לגרום לנו להרגיש שאנחנו פחות טובים, פחות יפים, פחות מוצלחים, ואם אנחנו נקנה את אותו מוצר שאני רוצה למכור אותו, אז אני אהיה הרבה יותר חתיך, הרבה יותר שרי, וכן הלאה וכן הלאה. לכן דבר נוסף, מעבר לשפיטה שעליו דיברתי, שאנחנו שופטים את עצמנו בגלל אותו אידיאליזציה שאנחנו יוצרים, נכנסת פה גם ההשפעה החברתית והלחץ החברתי, וזה משהו שממשיך לראות את הביטחון העצמי שלי יותר ויותר. חברים, אז שוב, קודם כל מי שנכנס כרגע ומצטרף, אז אני רוצה שתגיבו, אני רוצה לראות אתכם, אני לא רואה את התגובות שלכם, יכול להיות שמשהו כאן בשידור פחות טוב. יחד עם זאת, אני רוצה שתיכנסו, אני רוצה לשמוע אתכם, ואני רוצה שתגיבו על מה שאני מדבר, ואם יש לכם איזושהי סיטואציה מסוימת שקשורה לאותו חסם שכרגע אני מדבר אליו, אני אשמח שתשתפו אותי, כי זה המקום שבו אנחנו הולכים לדון על הדברים. ומי שנכנס כרגע, אני רוצה להציג את עצמי שוב, לי קוראים כפיר קלברס, אני מאמן לפיתוח ביטחון עצמי לקהילה הגאה בעיקר, ומומחה גם לנושא של זוגיות, יועץ זוגי. ואנחנו דיברנו כמובן על החסם של האידיאליזציה. מי שראה את הלייבים הקודמים שלי, שתי הלייבים הקודמים, אני דיברתי על הנושא של הפחד. פחד מתחייה, פחד מנטישה, פחד מלהיות לבד, וזה גם מתקשר לאותו מקום של האידיאל המושלם שעליו אני מדבר. ולמה? כי גם אם אני נמצא כרגע בתוך זוגיות, ואני מגיע ממקום של חוסר ביטחון עצמי, ממקום שאני עכשיו מצאתי בן זוג שהוא חתיך והוא שרירי והוא מושלם עבורי, ואני מגיע מהמקום של החוסר ביטחון עצמי, אז אני מתחיל להגיע גם ולפתח את אותו פחד מלהיות לבד. ועבדכם הנאמן היה שם במקום הזה, ואני יכול להגיד לכם שזה מקום שהוא לא נעים בכלל, מקום מאוד מאוד קשה להיות בו, וגם קשה לצאת ממנו. כי ברגע שאני מתחיל להיכנס לזוגיות מהמקום של הפחד להיות לבד, אני מתחיל לרצות, חברים, אני מתחיל לרצות את הבן זוג שלי, מהפחד שהוא יעזוב אותי, מהפחד שאני לא אהיה לבד. ואני רואה מולי את אותו אידיאל, את אותו מושלם כביכול, את אותו האביר על הסוס הלבן, שכמובן הוא הרבה יותר טוב ממני, והוא הרבה יותר מוצלח ממני, ובטוח שאם הוא לא יהיה איתי אז הוא ישיג מישהו אחר. ואני אעשה הכל כדי להישאר איתו. אני אעשה הכל כדי לרצות אותו מהחשש שהוא יבוא ויעזוב אותי. וכמו שדיברתי איתכם בלייב הקודם, ברגע שאני מתחיל לרצות, אני לא אותנטי לעצמי. אני לא אותנטי לעצמי, אני לא אני בכלל. וזה שוב גלגל שהוא מעגל קסמים שהוא רק הולך ויכול לעשות רע יותר. ושוב, כמו שאמרתי לכם, ואני משתף אתכם עכשיו, אני הייתי במקום הזה בזוגיות כזאת, וזה משהו שלא נעים בכלל לגלות בסופו של דבר על עצמי, שאני לא הייתי אותנטי לעצמי, וכל מה שעשיתי כדי לרצות את הבן זוג שלי מהפחד שלי להיות לבד, וזה כבר מקום של חוסר ביטחון עצמי. ולכן אני אומר, קודם כל, אין דבר כזה מושלם. חברים, צאו מזה, אין דבר כזה מושלם. מה שחשוב שתהיו שלמים עם עצמכם. ברגע שאני שלם עם עצמי, מבפנים, שאני מספיק עם ביטחון עצמי, אני לא צריך מישהו שיבוא וישלים אותי. אני בא לזוגיות ממקום שלם, כאשר עומד מולי עוד בן אדם שהוא שלם בפני עצמו, ואז אני יכול ליצור פה מערכת זוגית עם הרמוניה ואהבה וכנות ותקשורת ושיתוף פעולה אחד עם השני. ולכן אני אומר, ברגע שאני מתחיל ליצור ולחפש את אותו האביר על הסוס הלבן, ברגע שאני רוצה להיות כמו מישהו אחר, אני בעצם נכנס לשיפוטיות, כי אני מתחיל לעשות השוואות. וגם זה כמובן מגיע מהמקום של הילדות שלנו, וזה מאוד קשה לשנות. ולכן אני אומר את זה שוב, תהליך של ביטחון עצמי זה תהליך שהוא מאוד מאוד ארוך.
קשה מאוד לשנות הרגלים שאנחנו חיים איתם 20, 30, 40 ו-50 שנה. זה קשה מאוד לצאת מאותן אמונות מגבילות שאנחנו חיים איתם, ומאותן פרדיגמות שאני צריך להיות כמו מישהו כדי להיות שווה, כדי להיות מספיק טוב עם עצמי. ולכן פה אני נכנס כמאמן, ואני עובר תהליך עם המאומנים של המקומות האלה. ולכן אני אומר את זה שוב, חברים, ביטחון עצמי, חוסר ביטחון עצמי זה פער. פער בין מי שאני לבין מי שאני רוצה להיות, לבין מי שאני צריך להיות. ברגע שיש לי פער בין מי שאני לבין מי שאני רוצה להיות, אני בעצם מכניס, כמו שהמרצה שלי אומר, הרבה זבל וחר לחיים שלי. אני מכניס הרבה זבל, אני פותח בעצם את השערים לגבולות של החיים שלי, ואני מכניס הרבה חרה וזבל, באמת מילה לא נעימה, אבל אכן אני מכניס עצמי הרבה זבל לתוך המעגל השפעה, לתוך הגבולות של החיים שלי, ואז כל אחד יכול לבוא ולהיכנס לתוך הגבולות של החיים שלי ולעשות מה שהוא רוצה. לכן אני אומר, לא. ברגע שזה קורה, חברים, אנחנו צריכים לסגור את השערים של החיים שלנו. ורק אנחנו יכולים לתת אישור לאחרים מי להיכנס ומי לא להיכנס לתוך מעגל החיים שלי. לא כל אחד יכול לבוא ולהיכנס למעגל החיים שלי ולעשות מה שהוא רוצה. ולכן אני אומר, חברים, קודם כל, תאמינו בעצמכם. אתם מספיק טובים. כל אחד ואחד מאיתנו הוא יצור של אלוהים. כל אחד ואחד מאיתנו הוא מיוחד בפני עצמו, כי יש רק אחד מאיתנו. ואם יש רק אחד מאיתנו, זה אומר שאנחנו מספיק מיוחדים. ולכן חשוב שתאמינו בעצמכם, ותאמינו ביכולות שלכם, ותאמינו בהצלחות שלכם. תסתכלו על ההצלחות שלכם ועל הדברים הטובים שאתם עושים בחיים. תעשו פעולות שאתם אוהבים לעשות, תהנו מעצמכם קודם כל, תהיו אותנטיים ואמיתיים עם עצמכם. אתם לא צריכים להיות כמו אף אחד אחר, אתם צריכים להיות טובים ומספיק טובים בשביל עצמכם. ובשביל ככה להמחיש לכם את הדברים האלה יותר לעומק. אני רוצה שכל אחד ואחד מכם פשוט יסתכל, ייקח לעצמו איזשהו אידיאל שהוא רוצה להיות, שהוא כמה להיות כמו מישהו אחר. כל אחד ואחד מאיתנו יש כזה איזשהו גבר אידיאל שהוא חתיך והוא מושלם בינינו, והוא נראה לי הבן אדם הכי מוצלח בחיים שלנו. ואם אני אקח את אותו בן אדם, שאני חושב שאני רוצה, שהוא מושלם בעיניי ואני כל כך רוצה להיות כמוהו, ואני אשאל אותו את השאלה הפשוטה ביותר: מה הקשיים שלך בחיים? בוא תספר לי על דברים שכואבים לך, בוא תספר לי על הקשיים שיש לך. אתם חושבים שהוא יגיד שאין לו קשיים בחיים? אתם חושבים שהוא יגיד הכל בסדר, הכל דבש, אני מושלם והכל בסדר אצלי? ממש לא. כל אחד ואחד מאיתנו יש לו קשיים, כל אחד ואחד מאיתנו יש ירידות ועליות בחיים, כל אחד ואחד חווה כאבים כאלה ואחרים בחיים שלו. אין אף אחד מושלם, חברים, אין דבר כזה מושלם. לכן אני לא יכול להיות מישהו אחר, זה לא הגיוני. אני יכול להיות אני, ואני יכול להיות מספיק טוב בשביל עצמי. וזה ככה על קצה המזלג לגבי אותו חסם של אותו אידיאל, האידיאל המושלם שאני רוצה להיות כמוהו. ולכן חשוב להבין, אין דבר כזה. אני לא יכול להיות כמו מישהו אחר. המטרה זה בעצם להיות מספיק טוב בשביל עצמי. חברים יקרים, מי שרוצה לדעת עוד על החסמים שלנו, אני כמובן אעלה פה עוד לייבים. אני מזמין אתכם לעבור איתי תהליך אימוני. זה תהליך מעצים, תהליך שבו אנחנו הולכים לדבר על הכל, אנחנו הולכים לפתוח את הכל, אנחנו הולכים לשתף, אנחנו הולכים להכיל, אנחנו הולכים בעצם לתת מקום לכל הפחדים ולכל החרדות ולכל האמונות המקבילות שלנו, ולעבור תהליך מעצים שהולך לשנות לכם את החיים. להיות הרבה יותר מאושרים, להעלות את הביטחון עצמי שלכם, להיכנס לזוגיות ממקום נכון, ממקום אמיתי, ממקום אותנטי, ולא רק בגלל שאני צריך לעשות וי ולהגיד יופי, עכשיו אני בזוגיות אז הכל בסדר, כי זה ממש לא נכון, אלא להיכנס לזוגיות שהיא בריאה והיא נכונה עבורכם, כי רק ככה אתם תוכלו לחוות אושר. אז אני מזמין אתכם לדבר איתי, תיכנסו לדף העסקי שלכם, יש לכם את הטלפון שלי, אתם מוזמנים גם להתייעץ איתי על כל דבר שאתם רוצים, ואנחנו ניפגש